עלילות מורן בעיר הגדולה מציגה האייפון בישראל. יש לי אייפון, אני קוראת לו ממוש, מורידה לו טוויטי ומעדכן לי סטטוס. לקח לו זמן להגיע ארצה, שמע על ארסים, קיבל את הבאסה, ועכשיו שהוא כבר כאן הוא לעולם לא יימאס. מקדישה לו ים של זמן והחבר שלי מתבאס. יש לי טאצ'סקרין מדויק וסקין ורוד מבריק קורס, ולכם יש סמסונג השנה לשלוח SMS. יש לי אייפון ואם אני לא בחדר אני מצלצלת לבדוק שהוא בסדר. באפליקציות עשיתי דואר, אז לא משעמם לי בתור לדואר. מורידה לו אפליקציות את כל מה שייכנס, הולכת לאיבוד רק כדי להפעיל את ה-GPS, מעדכנת כל דקה שאף אחד לא יפספס, מעדכנת את הסטטוס כשאני באמצע. יש לי אייפון, אמא אמרה לי שאני שקועה בו ושזה רע לי, עד שהראיתי לה שזה בסדר, אז בת הספונג'ה קנתה בסתר. האייפון הוא כל מה שאתה חולם להיות, הוא מסדר לי את החיים והוא עוזר לי בקניות, ואם מישהו בא אומר לי היי תביא שנייה לראות, אני שולחת אותו לאייסטור שיקנה אחד אידיוט. גם אם תמציאו סופר סמסונג מגה נוקיה וכולי, לא אכפת לי כי המתחרים עדיין בדילי. אם תציעו מבצעים לי זה לא מזיז ממש, וואלק אייפון מחליפים רק באחד יותר חדש. 1, 2, 3, 4 und 2, 3. שקועה